שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו זמינים לצפייה בשלל במות ברחבי האינטרנט. האחרונה והחשובה שבהם היא הטלגרם. אם טלגרם זה המקום שבו אתם צורכים את תוכני האינטרנט, אז נא לצפות ולא לשכוח גם לשתף ולספר לכל העולם. כן, בזמן שמדינת ישראל, הדמוקרטיה הישראלית, נאבקת אל חייה אל מול האויב השיפוטי לובש גלימות בבית המשפט העליון, מסתבר שהרחק מעבר לים נשקף איום נוסף לדמוקרטיה הישראלית, לריבונות הישראלית. אין מה לעשות, שומר ישראל לא ינום ולא ישן, ואנחנו צריכים להיות ערים גם לאיומים הללו. הכוונה היא לארגון הבריאות העולמי שרוקח מזימה תחת השאיפה המתמדת למדיניות בריאות טובה ו אדיבה כלפי כל העולם, גם לפגוע בבריאות של מדינות המערב, גם להפקיע חלק ניכר מהריבונות הדמוקרטית שלהם. ומי שמניף את הדגל, מי שקרא את הטקסטים הרלוונטיים ומביא אותם לידיעת הציבור, הוא צבי סדן, היסטוריון של עם ישראל, ונמצא איתנו כאן על תקן, נקרא לזה חוקר מדיניות ציבורית ודין בינלאומי. אבל צבי, לפני שאנחנו ניגש לתוכן עצמו, בוא ניתן כמה מילים לנותן החסות. רוצים להיות חלק מהמהפכה? ערוץ טוב מחפש אתכם. אנחנו מחפשים מתנדבים שיתמללו מהבית את הכתבות שלנו, כדי שגם כבדי שמיעה יוכלו ליהנות מהתוכן האיכותי. בואו לקחת חלק במשהו גדול, לפרטים נחצו כאן מתחת לנגן. אז צבי, דוקטור סדן, ארגון הבריאות העולמי זה כותרת, זה ארגון שנכנס לתודעה הישראלית ולמעשה גם לתודעה הלאומית בתקופת הקורונה. התחיל כארגון קונצנזואלי, אחר כך היחס שלו לסין קצת הזיז אותו מהקונצנזוס ואלה כמה ספקות בנושא הזה. הקורונה כבר מאחורינו כאירוע היסטורי, אבל מסתבר שתחת המומנטום של הקורונה קורים דברים מאוד מאוד מטרידים בין כותלי ארגון הבריאות העולמי. בוא תן לנו רגע כותרת, מה זה הארגון הזה? ומה אתה גילית באמנות שכרגע נרקחות בו? בוא נגיד באופן כללי מאוד, ארגון הבריאות העולמי זה מה שנקרא NGO, ארגון חוץ מדינתי, שפועל בשיתוף פעולה מלא עם האום, ברור, וכמובן גם עם המדינות שמשתפות איתו פעולה. ארגון הבריאות העולמי, הוא כשמו כן, הוא נועד, הוא קם כדי אני לא יודע אם לקרוא לזה לשמור, אבל לדאוג לבריאותם של תושבי כדור הארץ. אפשר להגדיר את זה ככה, לתאם בין מדינות שונות במטרה לקדם את הבריאות העולמית. כן, המטרה של האום מלכתחילה, צריך לזכור את זה, היה לתאם בין מדינות, לא לקחת לעצמו כל מיני דברים שבאמצעותם הוא נכנס לתוך מדינות ריבוניות. אז ראינו את זה עובד מצוין בקורונה, ארגון הבריאות העולמי אסף נתונים לגבי התחלואה במדינות שונות, יצר תיאומים לגבי הספקה של החיסונים בין המדינות. אז בדיוק בשביל זה קיים ארגון בינלאומי שכזה. נכון, אז גם האום עד לפני כמה עשורים היה ארגון מתאם בין מדינות, דאג שיהיה שיתוף פעולה, שמדינות שלא כל כך מסתדרות אחת עם השנייה, דברו אחת עם השנייה. אותו דבר זה הארגונים האלה, כמו ארגון הבריאות הבינלאומי. הוא רצה ליצור איזשהו שיתוף פעולה בין מדינות ריבוניות. אלא מה, שבמשך השנים הארגונים האלה אספו כוח שמדינות נתנו להם על ידי רגולציות. עכשיו, הרגולציות זה הסיפור. מה הסיפור עם הרגולציות? הרי אין אמנה, האמנה היא לא מהחוץ לפה, היא צריכה ליצור איזשהו מתאם שמדינות יוכלו לעבוד בהתאם לזה, ויש את הרגולציות. מדינות חותמות בעצם על רגולציות שהן צריכות לקיים. עכשיו, פה מתחילה הבעיה, הרגולציה. למשל, אני אתן לך דוגמה. מי שמכריז על מצב בריאות בינלאומי, נניח פורצת מגפה מחר, מי שמכריז על מצב בריאות חירום, זה מזכ"ל האום, לא ראש הממשלה שלנו. כן. עכשיו תראה, בקורונה למשל, מי שהכריז על מצב חירום היה ראש הממשלה. מי שדאג לחיסונים קודם כל לפני האום היה ראש הממשלה. ארגון הבריאות העולמי בכלל טעה בניתוח הראשוני שלו, הוא עשה הרבה טעויות. עכשיו צריך להבין, טעות זה דבר אחד, אנחנו באמת חוששים מאירוע אחר לגמרי שהוא זדון. כלומר, יכול להיות מצב, הרי מה אומרת האמנה הקיימת? היא אומרת, ברגע שמזכ"ל האום מכריז על אירוע חירום רפואי בינלאומי, כן. באותו רגע יש שורה של פעולות שהמדינות שחתומות נכון. על האמנה חייבות לבצע. נכון, עכשיו, זה מנגנון שנייה, זה מנגנון שהוא יכול לעבוד היטב. כל עוד אנחנו מניחים שכל השחקנים המעורבים באירוע פועלים מתוך מקום רצון טוב,
וכן ואמיתי לקדם את הבריאות מתוך מודעות ורגישות לריבונות של המדינות השונות המעורבות בו, אבל מצד שני, אם איפשהו בשרשרת הזו יהיה אדם עם כוונה רעה, עם רצון להשיג תוצאות פוליטיות מסוימות, להחליש מדינות מסוימות ולחזק אחרות, האמנה הזאת נותנת בידיים שלו כלי מאוד חזק. זה לא קשור לטוב או רע. זה קשור למה מדינות מוכנות לוותר על מנת לקדם בריאות בינלאומית. אז למשל, מדינות שיהיו חתומות על האמנה, אם הן יהיו חתומות על זה, הן חייבות לוותר, לחוקק חוקים שיתאימו לרגולציות. עכשיו, חלק מהרגולציות, למשל, זה להעביר תקציבים למדינות מתפתחות ברגע שמכריזים על מצב חירום. או לא על מצב חירום אפילו, מדינות מתבקשות להעביר למשל 5% מתקציב הבריאות שלהם לארגון הבריאות העולמי, שהוא יועיל בטובו לחלק אותם למדינות שהוא רואה לנכון. מה זה הדבר הזה? אז למשל, מצב שגרה זה 5%, ובמצב חירום רפואי, מה כתוב באמנה? לא כתוב, היא לא אומרת במפורש, אבל היא תבקש, היא לא תדרוש, אבל היא תבקש עוד משאבים. לא, משאבים זה לא חייב כסף, משאבים זה חייב, זה יכול להיות ציוד רפואי, זה יכול להיות צוותים רפואיים, זה יכול להיות כל מה שהאום ידרוש. אז אני רוצה לחדד פה איזושהי נקודה, שוב, כדי להבין את זווית הראייה. אירוע הקורונה הביא ממשלות רבות במערב, מדינות עשירות מאוד, לסף הסיבולת שלהן ולסף התמוטטות, ולקחת הלוואות אדירות כדי לנסות לקיים את האיזון הראוי בין מה שאפשר בקושי להגדיר כשגרה בתקופת קורונה, לבין קיום מערכות רפואיות שיתנו מענה למצב הרפואי שבו התחלנו. במדינה עצמה. בתוך אותה מדינה, ואני מדבר על המדינות החזקות והעשירות בעולם. נכון. בתוך המצב הזה אומרת אמנת הבריאות העולמית שכעת מוצעת על הפרק, היא לא אושרה, עוד מעט נדבר על תנאי אישור שלי, אומרת אתם תעצרו הכל, אנחנו ננהל את האירוע, אנחנו נחליט כמה כסף הולך מתושבי איטליה ובלגיה בצרפת לתושבי קונגו וזימבבואה ומלאווי. נכון. אוקיי, וכאשר המדינות שם הן ממשלות כושלות ומושחתות שמחלקות את המשאבים בצורה שהיא מאוד מאוד לא הוגנת, אבל בזמן שהמדינות הדמוקרטיות ממקדות את כל התעצומות שלהם כדי לחלק את המשאבים בצורה נכונה, מתיימר ארגון הבריאות העולמי לבוא ולהגיד לא, אני אנהל את העסק, אני אקח מתושבי צרפת שנאבקים בעצמם בקורונה ואעביר את זה לתושבי אפריקה. נכון. זה בעיה אחת שיש שם. נכון. והיא לא החמורה ביותר. היא לא החמורה ביותר מפני שבסופו של דבר מה שקורה זה שמדינות ריבוניות יצטרכו לקחת מהאזרחים שלהם לטובת אזרחים אחרים. זה בעיה. עכשיו, אז מעבר לזה שזה זה לא בר ביצוע באופן הפרקטי של זה, אתה לא תוכל לעשות את זה. לכן הבעיה היא, זה מה שחושף את הבעייתיות, מפני שאתה לא יכול ליישם, ניסו את זה כבר, כל ההנדסה החברתית הזאת לסוגיה נוסתה בעבר בדרכים כאלה או אחרות, זה לא עובד. ואם זה לא עובד בתוך מדינה, בטח שזה לא יעבוד בממדים בינלאומיים. כן. אז מה שיקרה בפועל, זה, הרי האום מוכוון מלכתחילה לעזור לחלשים ולמדוקאים. אני לא בטוח שהשליטים של זימבבואה ומלאווי עונים להגדרה הזאת. זה לא חשוב. מי שממנה את הנציגות של המדינות האפריקאיות לאום, הוא מצביע בשם אותן מדינות במוסדות השונים וארגון הבריאות העולמי בתוך זה, זה לא אזרחי זימבבואה המדוקאים שגרונם נשבר תחת המגף של השליט העריץ שלהם, אלא זה אותו שליט עריץ שדואג לאינטרסים שלו בסופו של דבר. אז עכשיו אנחנו נכנסים לרובד אחר בכלל של כל הסיפור הזה, וזה הרובד האידיאולוגי, מפני שמה שמנהל את כל הסיפור הזה זה הרובד אידיאולוגי שנקרא לו ערכים פרוגרסיביים. כן, ערכים פרוגרסיביים. אם מדינות יאמצו את הערכים הפרוגרסיביים, אז נוכל להבטיח את בריאותם של האזרחים במדינות האלה. Mm-hmm. אתה מבין? זאת אומרת, כדי להיות בריא, אני צריך להיות פרוגרסיבי. יפה. ופה אנחנו פותחים רובד לנושא שדיברנו עליו כאן בערוץ טוב בעבר, ואיתך גם שוחחתי על זה ביום חמישי ברדיו. לפני כמה חודשים, או אולי כבר סדר גודל של שנה, היה אירוע שנקרא אמנת איסטנבול, אמנה בינלאומית שנחתמה באותה עיר טורקית, כאשר הכותרת שלה הייתה מניעת אלימות נגד נשים. נושא שכולם מסכימים בחשיבות שלו למגר את האלימות במשפחה, אבל תחת הכותרת הזו הכניסו מנסחי האמנה לא רק אג'נדה פמיניסטית, רדיקלית, ועל הדרך גם אג'נדה סביבתית ואג'נדה של רב תרבותיות, הם גם הכניסו כל מיני מנגנונים שפוגעים בריבונות של המדינות שחתמו על האמנה, ובעצם מכפיפים את מדיניות הפנים שלהם בסוגיות הללו למוסדות, את מדיניות ההגירה, זה המקרה של אמנת איסטנבול, למוסדות האמנה עצמה, שקיבלו סמכות להעניש מדינות שלא
יקיימו אותה. בדיוק. ואתה מצביע על כאלה שדברים שמתבשלים כעת גם באמנת הבריאות. לא רק באמנת הבריאות, כמעט כל נושא שאתה תיגע בו, אמנת הבריאות היא עכשיו עומדת על הפרק, אבל כמעט כל נושא שתיגע בו, תראה, מה שמעניין באמנת הבריאות, זה שהיא לא מדברת רק על מגפות ומחלות, מניעת מגפות, התפשטות של מגפות ומחלות, היא אומרת שכדי למנוע את זה, אתה צריך לדאוג למזון. זה קשור למזון, זה קשור לאיכות האוויר שאתה נושם, זה קשור לפגעי טבע, זה קשור לשינוי אקלימי, זאת אומרת, וזה באמנה לבריאות, זאת אומרת, מה שקורה פה זה שהאמנה הזאת בעצם מבקשת שליטה מלאה על הבריאות שלנו. זה מה שהיא אומרת בעצם. לא רק על הבריאות, על המדיניות. מה שהיא עושה, במסגרת התפיסת השמאל הידועה והמוכרת של אנחנו בעד מה שטוב ונגד מה שרע, הבריאות זה דבר טוב. תחת הכותרת הבריאות הם מכניסים את כל מה שהשמאל חושב שהוא טוב, פתאום זה אקלים, פתאום זה תנאי מחיה חומריים, פתאום זה יהיה תחבורה, כי תחבורה זה חשוב, שיהיה תחבורה טובה. הכל נכנס תחת הבריאות, ובעצם תחת הרצון הטוב של אנשים, שלא בהכרח מסכימים עם תפיסות העולם הפרוגרסיביות הללו, תחת הכותרת הקונצנזואלית בריאות מכניסים סדר יום שמאלני. עכשיו אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, זה לא סדר יום שמאלני, אתה מעדיף את הביטוי פרוגרסיבי. לא, כן, לא, אני מעדיף לדבר על משהו אחר לגמרי, וזה על האימפריה הפוסט מודרנית. כבר זיהו כל מיני אנשים, כולל נאו-מרקסיסטים, לא רק ימנים, גם ימנים וגם נאו-מרקסיסטים, הצביעו לאום כעל אימפריה פוסט מודרנית. מה זה אימפריה פוסט מודרנית? היא אימפריה ללא גבולות, היא נמצאת בכל מקום, בכל עת. אבל היא לא חזקה שולטת, מספיק. מה? היא לא חזקה מספיק כדי להיות מוגדרת אימפריה. רגע, מקדונלדס נמצאת בכל מקום בכל עת, אבל היא לא אימפריה. בטח שלא פוסט-מודרנית. עזוב את מקדונלד כרגע, זה סיפור נפרד. עכשיו, היא אימפריה במובן הזה שבדיוק אמנת הבריאות. מה זה אמנת הבריאות? האימפריה תקבע עבורך מה זאת בריאות. איזה מזון תאכל, איזה איכות אוויר תנשום. זה מה שהפוסט-מודרנים הצרפתים כינו בשם ביו-כוח. מה זה ביו-כוח? ביו-כוח זה היכולת למשל של מדינה להכניס אותך לכלא. ביו-כוח זה מדינה שיכולה להשפז אותך. ביו-כוח זה מדינה שתגיד לך איזה חיסון לקחת ואיזה לא חיסון לקחת. זאת אומרת, הביו-כוח הזה של האימפריה הפוסט-מודרנית היא בעצם שולטת עליך לא באמצעות מנגנונים של גיליוטינות או רובים, אלא בדרך עקיפה, אבל מאוד מאוד משעבדת. בוא נחדד את זה רגע. ניקח את, לצורך העניין, הטרור הגדול של רובספייר. אמרת צרפת, כמה שנים אחרי המהפכה בצרפת, בא רובספייר, אומר, כל מי שהוא אויב המהפכה, ישר לגיליוטינה, ורצחו ככה עשרות אלפי אנשים, כאשר הסיבה שבגללה רצחו אותם, הייתה על השולחן. יכול להיות שהיו מניפולציות, ורצחו גם אנשים שהיה להם איזה ריב אישיים, כל מיני שליטים שם, אבל ברמת העיקרון זה היה על השולחן. כרגע מה שאנחנו רואים זה שגורמים פרוגרסיביים, שמאלנים, לא חשוב כאיתך נקרא להם, הם לוקחים ערכים קונצנזואליים, ובמהלך מאוד מאוד מניפולטיבי מכניסים את מה שהם לא מסכימים איתו כמשהו פסול על פי התפיסה הזאת, ובשם לצורך העניין הבריאות הם ישלחו לכלא אנשים שהמדיניות שלהם או תפיסת העולם שלהם לגבי סוגיית האקלים וגזי חממה לא מתיישבת עם העמדות של זה. אבל הם לא ישלחו לכלא, מה שיכול בסופו של דבר, הרי מדינה, האום לא יכול לשלוח לכלא. מה הוא עושה? הוא באמצעות המדינה ישלח אותך לכלא, מפני שהמדינות לא עירניות מספיק למה שקורה. זה דבר מוכר במערב. יש אנשים שמכירים את זה, יש אנשים שעוקבים אחרי זה, יש אנשים שכותבים על הדברים האלה. זה שישראל לא מכירה את תראה, למשל, אני אתן לך דוגמה. כל הסיפור של הברקזיט בבריטניה, על מה הוא היה? אנשים לא מבינים על מה הוא היה. הברקזיט היה על השאלה האם בריטניה תהיה כפופה לפרלמנט האירופאי או לא. מה זה הפרלמנט האירופאי? הפרלמנט האירופאי זה סוג של אום אירופאי. זה מוסד לא נבחר, אף אחד לא בחר אותו. והוא התחיל להגיד לאזרחים, לאזרחי אירופה, איך לחיות את החיים שלהם. עכשיו, על זה היה הברקזיט. ואזרחי בריטניה החליטו שהם לא רוצים את הדבר הזה. Okay. עכשיו, מדינות צריכות להחליט את אותו דבר. גם אנחנו, כל מה שזה נוגע לנו, אנחנו צריך להחליט את זה לגבי האום. האם אנחנו רוצים לעשות ברקזיט לאום או לא? עוד מעט אני אגיע אלינו ולתהליכים שקורים כאן, אני חייב רק לשאול, דיברת קודם על מנגנוני אכיפה מאוד מאוד חריפים שמשמשים, אתה יודע, על מוסד הביו-כוח כתפיסה תיאורטית, ואני שואל אותך, אז אוקיי, אז יופי, ארגון הבריאות העולמי
מנסח אמנה, מדינות באיוולתן חותמות על האמנה הזאת, ולא מקיימות אותה. Now what? עכשיו מה קורה? מה יעשה ארגון הבריאות העולמי? אז תראה, יכול להיות, יש פה את העניין, לא הרבה, כי בסופו של דבר, האום הוא ארגון וולונטרי, מדינות מצטרפות אליו באופן וולונטרי, חותמות על אמנות באופן וולונטרי, ויכולות לעשות עם האמנות האלה אפיפון אם הן רוצות. זאת לא השאלה. השאלה היא למה מדינה מלכתחילה חותמת על דבר כזה, מפני שהיא מדינה חותמת על דבר כזה, זה אומר שהיא מסכימה לפחות עקרונית למה שהאמנה אומרת. כן. שתפיסות עולם פרוגרסיביות לגבי אקלים, הן חלק מהחובה המוסרית של מדינה לדאוג לבריאות אזרחיה. בדיוק, זאת הבעיה. זאת הבעיה. תראה, יש מדינות שחותמות על אמנות בציניות מוחלטת. תיקח את דרום קוריאה, תיקח את ארצות מהסוג הזה. חותמות על אמנות, מה אכפת להם? הם יודעות שזה לא, אף אחד לא מחייב אותם, זה הכל משחק. אבל יש מדינות שמתייחסות לאמנות האלה ברצינות, כמו ישראל למשל. אז אם את מתייחסת אם ישראל מתייחסת לאמנה ברצינות, זה אומר שהיא קראה והיא מסכימה על האמנה שהיא חותמת. אני אתן לך יותר דוגמה. צורך העניין, בסופו של דבר מדובר באמנה שמקדמת תפיסת עולם פרוגרסיבית. בנקודה מסוימת יכול לבוא ארגון שמאל שהפסיד בבחירות, לעתור לבגץ שמנועל כידוע על שופטים בעלי תפיסת עולם פרוגרסיביות, ולחייב את מוסדות מדינת ישראל לקיים את תוכן האמנה נגד רצון הבוחרים שלה ונגד רצון הכנסת המכהנת. זה כבר קורה. כן. זה כבר קורה על ידי כל מיני ארגונים, וזה קורה שנים. בוא תיקח למשל את ימי האום הבינלאומיים, המועדים החדשים של האום, אתה יודע כמה מועדים כאלה יש? אתה יודע כמה ימים בינלאומיים יש? מיום המזון, דרך יום האישה, דרך יותר מ-50 ימים כאלה. זאת אומרת, האום קובע לנו את החגים, את המועדים החדשים. האום זה סוג של כנסייה. יושבת מועצת חכמים, ושולחת את השליחים שלה לכל העולם כדי לנסות ולהמיר אותו על דתו בדרך כזאת או אחרת. לפעמים זה בטוב, לפעמים זה פחות טוב. זה העניין, זה מה שצומח מהאום, לכן מדברים על האום כעל אימפריה. עכשיו, מה חמור בזה? נוסף לזה שמדובר באימפריה פוסט-מודרנית, מדובר באימפריה פוסט-מודרנית אנטישמית. וואה, זו כבר אמירה חריפה. אז בוא תתמקד רגע באנטישמיות, ואז נלך ונחתום בשאלה מה עושה עם הדבר הזה הכנסת ומה עושה עם זה הממשלה. אז עכשיו תראה, מי שמכיר את התיאוריות הפרוגרסיביות למיניהן, פמיניזם רדיקלי, תיאוריות הלובן וכל הדברים האלה בשורה התחתונה, הן אנטישמיות. למה אנטישמיות? ואני אומר בכוונה אנטישמיות, אני לא מחליק את הסיפור הזה, מפני שהיהדות נתפסת כדת גזענית במהותה. אתה בחרתנו, הוא עצם בגרון של הפרוגרסיבים, הם לא יכולים לסבול את זה. זה מה שרודף את היהודים לכל אורך הדורות, זה לא משהו חדש. זה צורה חדשה, כן? מופע חדש של האנטישמיות, האנטישמיות של השמאל. אתה רואה את היחד, פה לא צריך ללכת רחוק, אתה רואה שקוראים לנו נאצים. כן. נאצים, מה פתאום נאצים? מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? זה בא מאימוץ, מהפנמה של תיאוריות פרוגרסיביות. הרבה פרוגרסיביים, רוב האזרחים בישראל, אני מתאר לעצמי, בכלל לא ערים לדבר הזה, זה לא משנה שום דבר. עצם העובדה שהם מתייחסים לחרדים באופן הכי אנטישמי שאפשר, אז מי שמבין תיאוריות פרוגרסיביות יודע מאיפה זה בא. ולכן זה עוד יותר מסוכן. זה לא רק שיש פה איום על על חופש הפרט, דרך אגב, צריך להדגיש פה, אמנת הבריאות הבינלאומית קוראת להחליף את זכויות אדם בערכים פרוגרסיביים של שוויוניות וכוללנות וכל מיני דברים כאלה. למה? למה להחליף ערכים את הדוקטרין הפרטיקולריסטית שמתייחסת אל האדם כאל פרט, בדיוק. ואז לעבור ולהתייחס אל החברה כאל קולקטיב, בדיוק. ולבדוק מה מידת השוויון. בדיוק, תפסת את העניין. כן. עכשיו זה עובר מהפרט אל החברה. ואתה צריך להתיישר לפי מה שהחברה רוצה. עכשיו, מי זאת החברה הזאת? מי מהנדס את החברה הזאת? כן. עכשיו, מי שמהנדס את החברה הזאת, זה האנשים שיושבים באום, בסיוען של המדינות, הוא לא יכול לעשות את זה לבד. כן. לכן זה כל כך חשוב שמדינת ישראל תהיה ערה לדבר, כמו שהיא יצאה מאמנת איסטנבול, וכמו שהיא יצאה מאונסקו, אונסקו. אונסקו שעכשיו הכריז על יריחו העתיקה היהודית כאתר מורשת של הרשות הפלסטינית. כמו שישראל ידע לצאת מהארגונים האלה שהם אנטישמים, ככה היא צריכה לדעת. וצריך לומר, אגב, בניגוד לאונסקו, ארגון הבריאות העולמית זקוק
לפרמצפטיקה הישראלית. זאת אומרת, אי אפשר באמת להתיימר לנהל ארגון בריאות בינלאומי, כאשר מוחקים או מתנכרים למדינה שהתפקיד שלה בבריאות העולמית היא כל כך יסודית. אפשר. אבל, לא, אפשר בוודאי, רק אם ממשלת ישראל מורידה את הראש. עכשיו, יש לנו כרגע שרת הגנת סביבה שמורידה את הראש באופן מוחלט בפני ערכים פרוגרסיביים, מחקה לגמרי את הבוחרים שלה, רק מסתכלת על הג'וב שיהיה לה אחרי הקדנציה הזאת, כדי שתוכל לשבת בנשיאות של איזה, של ה-NGO. לעומת זאת, יש לנו שר בריאות, משה ארבל, משאס, אמור להיות לו קשב, אמורות להיות לו הבנה לסיכונים שנשקפים מצד, נקרא לזה, האימפריאליזם הפרוגרסיבי. איך התגובה שלו לאירוע הזה? אבל תראה, אתה לא יכול לצפות מישהו שאומר על אנשים כמוני שאני מקשקש קשקושים, שיתייחס ברצינות לאמנה הזאת. הוא מנפנף את כל אלה שמנסים להזהיר אותו בטענה הזאת שזה פייק ניוז או שזה קשקוש מקושקש ושמדובר בטיוטות והטיוטה הזאת היא לא תהיה הטיוטה הזאת, כל מיני דברים כאלה. והוא בעצמו מודה שהוא לא קרא את הטיוטה, לא משנה שיקרא איזושהי טיוטה, הוא לא קרא. הוא משאיר את זה לפקידים להחליט מה נכון ומה לא נכון. אז בשביל מה הוא שר? כן. למה הוא לא מקשיב לאנשים שבחרו בו, או לאנשים שמדברים אליו? מה זה הסיפור הזה שהוא מנפנף ככה אנשים רציניים? לא תגיד אנשים מהרחוב שמחילים לקלל. אז אתה יודע מה, דוקטור צבי סדן, בוא נצא מפה בקריאה ברורה לשר הבריאות משה ארבל. אני אגיד את הדברים בצורה הכי מובנת. לשעס יש מסורת, יש מורשת של שרי בריאות, שלמרות השכלה בוודאי לא רפואית, ואפילו כללית, לא מי יודע מה, שהם נכנסו איתה למשרד, עשו עבודה מצוינת. עובדי משרד הבריאות, אני יודע את זה, אני מכיר את זה באופן אישי, מהללים במשך עשורים את כהונותיהם של שרים כמו בניזרי ושל ניסים זאב ושל שרים נוספים, אפילו אתה, משה ארבל, אני יודע, זוכה לתהילות מכמה וכמה עובדי משרד הבריאות שיצא לי לשוחח איתם בנושא הזה. זה נהדר. תמשיך ככה. אבל אין שום קשר בין מדיניות בריאות שעוסקת באיפה יהיה MRI וכמה יהיה, חדרי ניתוח יהיו ומה יהיה תקציב הבריאות, לבין ניסיון הניצול הציני של גורמים פרוגרסיביים קיצוניים, את הרצון האנושי הבסיסי שכולם יהיו בריאים כדי לקדם את הערכים החשוכים שלהם. אתה, איש שס, איש של מסורת, איש של מורשת ישראל, הוצבת שם כדי להגן על החברה הישראלית מפני המגמות האלה. יש מקרים שבהם עם כל הרצון הטוב להכיר טוב כלפי הרופאים שמגינים על כולנו מפני סיכונים רפואיים, צריך להגיד עד כאן, ולהבין שהאינטרס הפקידותי לא מתיישב, לא עם האינטרס של הבוחר בשס, ולא עם האינטרס של עם ישראל באופן כללי. תפתח את האוזניים, אלה לא קשקושים, וזה לא פייק ניוז, זוהי סכנה לדמוקרטיה הישראלית ולערכים שאתה נבחרת כדי לקדם. זה המסר שצריך לצאת בהקשר הזה למשה ארבל, שר הבריאות, מהפה שלך, דוקטור צבי סדן, מהפה שלנו כאן בערוץ טוב. אני אגיד לך תודה רבה שהיית איתנו, ותמשיך, אנחנו כאן איתך לחשוף את האירוע הזה, עד שנצליח להוריד אותו מסדר היום. תודה רבה. תודה, תודה. ותודה גם לכם צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו. אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים בערוץ טוב, באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה, ועכשיו חדש גם בטלגרם. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.